Because I am ready over here, 84, 91 kilograms. And the first fighter with the height of 192, 1.92 meters, גבירותיי רבותיי, and a weight of 88.5 is coming directly from our country, Israel. Shari Eliehel! Shari Eliehel. כן, זה שרי חליכל שמגיע מישראל בגובה 1.92 מטר. אלה גבהים שאתה קצת מכיר, נכון? אני מכיר, 2.20, 2.90. ודני חזן, המאמן של שרי חליכל. דני חזן, כן, דני חזן האגדי. דני חזן האגדי, אחת הדמויות שאני מאוד אוהב. דמות לחיקוי, להרצה, דני חזן. ושרי חליכל שהולך שם יחד איתו. שוב אני אומר, 1.92 מטר, הגובה שלך, גדי, כמה? 2.04. אתה 2.04, אוקיי, אתה עדיין יכול להסתכל עליו מלמעלה, אבל אם היה ביניכם, סטייר דאון זה היה בסדר. קצת הסארי, כן. קרב סארי מנוסה ומוכר בתחום בישראל. גם הוא קרב מאוד קשה שיעלה ברמה ובליגה. נלמד את פרמוב. פרמוב בלתי מנוצח. מאוקראינה. מאוקראינה בלתי מנוצח בשרדוג. המקצועני שלו, בקרבות המקצועניים, 7-0, כמה ניצחונות, ניצחון שני בזירת כ-NO. בואו נראה מה יהיה. הזדמנות לסארי, לקפוץ ליגה. אליהל. And ladies and gentlemen, the next fighter is coming directly from Ukraine. So we are ready for him with a height of 178 and a weight of 84 kilograms from the Ukraine. דמיטרו יפרמוב! כן, אז הנה הוא האיש שמגיע מאוקראינה, דמיטרו יפרמוב. בגובה 1.78 מטר, כמו ששמענו את הכרוז אומר, מול לוחם, הנה הוא שרי חליכל, למעלה מ1.90 מטר, אבל ראינו כבר באירוע הזה שיתרון גובה לפעמים עובד, לא תמיד, למרות שבתחילת הערב, הגיבור שלנו בישראל עם היתרון של הגובה הצליח לעשות את זה, שוקי פראג'. אם מנצלים את זה נכון, זה יתרון. בקרקע מוטות ידיים לבריחים גבוהה יותר. רגליים שיכולות לנפות רחוק. רגליים, הטווחים בעמידה יותר קל לשליטה והפגיעה. צריך לדעת לנצל את זה, וצריך לדעת לעבוד גם מול מישהו גבוה בטכניקות. Благодарность выражаю, кого уважаю, продолжаю жить, но режимом неодержимый. Годы провожаю, близких не обижаю и не обижаю. Поехали, Алена. מה שאני ראיתי זה את אלונה מחייכת אליו, והנה אתה רואה את זה גם עכשיו. יש שם משהו בקסם הזה בין אלונה לבין דימיטרו. כן, אז שובת הזירה הוא נווה כהן, ואנחנו מיד נפתח את הקרב. Ladies and gentlemen, let's obey the orders, and we have a fight! שרי חליכל, חניכו של דני חזן במכנסיים השחורים, מול דמיטרו יפרמוב מאוקראינה במכנסיים הירוקים. שלושה סיבובים, 5 דקות לכל סיבוב, והנה אנחנו מתחילים. כניסות מהירות מאוד, פגיעה חזקה מאוד, והוא ממשיך ופוגע בו! הוא עימם אותו. קצת לעבודה, שרי, לכמה רגעים. כן, והנה הוא עכשיו ממשיך ופוגע בשרי. יש לו ידיים חזקות מאוד. שרי עכשיו מתעשת ותוקף בחזרה, וזה טוב. שרי צריך לעבוד יותר מהיד הקדמית, לשמור על המרחק. בעיטות חזקות אל הרגל הקדמית. זאת הדרך. לטחון לו את הרגל, כמו שהוא עושה עכשיו, ולא לאפשר לו לעמוד. ואז... להיכנס כשהרגל שלו גמורה, ועוד בעיטה אל הרגל הקדמית. זו הבעיטה הרביעית כבר, גדי. זה עובד. בעיטה החמישית, כן. זה מוריד אותו למטה. זה שינה את הטקטיקה עכשיו, פרמוב. פרמוב חטף שם כבר 4-5 בעיטות.
נעשה לי מדמים כבר לידיים. כן, טיפות קטנות של דם, אבל הבחור קשוח לא מתרגש מזה בכלל. דימיטרו חופר שם למטה. יש הרבה מה לתפוס בה. זה מהצד של דימיטרו. יפה שם של דימיטרו. הסארי מכניס אותו עכשיו אל הגארד. מכאן הוא ינסה לטפל בו בצורה קצת יותר מסודרת. תפריע לו, צועק שם דני חזן. דימיטרו מוריד שם את המרפקים על סארי שנלכד שם על הגדר. דיברת על רגליים ארוכות שמאפשרות לך לעשות כל מיני דברים, אבל הבעיה היא שהוא שם אותו על הגדר והגדר מונעת, כן, בדיוק תוקעת שם את סארי. מגבילה את היכולת תנועה שלו, הוא מנסה להרים את הרגליים גבוה, אבל גם דימיטרו מכיר את המשחק הזה, ועכשיו הוא מזדקף ומתחיל להוריד פצצות. עוד דקה וחצי. והמכות של דימיטרו איפריימוב נכנסות ומצטברות שם על הראש של סארי. אני רוצה מהמצב. כן, לא טובה בשבילו. במצב הזה אין סיכוי שהשופט יעצור את השניים וירים אותם פנים אל פנים. זה אקשן, כמו שאתה אוהב, מטווח מאוד קרוב. יש התפתחויות כל הזמן. הרפק שנכנס שם ועוד אחד, ואגרופים שנכנסים. וכאן אתה רואה את הניסיון האדיר שיש לו לדימיטרו איפריימוב. חצי דקה עד לסוף הסיבוב הזה. כל מה שהוא צריך לעשות כאן זה פשוט לשרוד את השניות האלה ולחכות לסיבוב הבא ולקוות שהשמש תזרח גם בסיבוב השני. כי בסיבוב הזה הבעיטות שלו היו טובות. הבעיטות שלו היו טובות מאוד. יש לו מנוף ענק שגומר כל מי שיעמוד מולו. הנה הפעמון. ואמרת את מה שאמרת לו בצדק רב, גדי בן זמרה, הבעיטות שנכנסו גרמו לדימיטרו איפריימוב לשנות את תוכנית המשחק שלו. אבל מסתבר שעל הקרקע הבחור הוא מכונת קטישה לא קטנה. היחידי שיודע לנצל את המרפקים כמו שצריך, גם מכל זווית, יודע את העבודה. כאן הוא ניסה עם עבודת ידיים ולא מצא אותו, למרות שהטווח שלו מספיק ארוך. ואם אתה בפינה של סארי... סארי, קודם כל הייתי מנסה לדחוף אותו עם העקבים, לתת... ביתה אדירה ולזרוק אותו. להדוף אותו. להדוף אותו, היה לו הזדמנויות. הוא לא ניסה את זה. כי אין לו מצב אחר שהוא דבוק לגדר. ולהימנע בכל מחיר מלרדת לקרקע או... לרדת לקרקע אפשר, אבל עם שליטה. לא כשאתה במצב כזה נעול. זה באמת מה שהיה שם בדקות האחרונות של הסיבוב הזה. שליטה של דימיטרו איפריימוב. סארי נראה עייף קצת, מותש.
קיבל כמה אגרופים בעמידה וגם פתישה בקרקע. אני מקווה שיתושש עכשיו. הוא לא מוכן לוותר בשום מקרה, כמובן. דני חזן מסדר לו איזה מקלחת קטנה והכל בסדר. כן, הוא מקבל עוד כמה שניות כדי לקחת אוויר ולחזור, אלא הקרב מקבל גם איזושהי חבישה שם כדי לעצור את הדם. תמיד תזכור, מה שבזלין לא עושה, תחבושת אחת קטנה עושה פי כמה וכמה, אבל הנה. השופט מוריד את זה, כמובן שאסור לעלות חבוש בפנים, ואנחנו עם פתיחת הסיבוב השני. כן, ואפריימוב הולך בדיוק לאותה נקודה, לאזור של הפציעה. הוא שומר את הטווח, כדי שלא ייכנס לאותו אזור שהוא יכול לקוט אותו. יש לו ידיים ארוכות יותר, צריך להשתמש בהם, רגליים. אין לו לתת לו לצמצם את הטווח. כן, ואם הוא מצמצם את הטווח, אתה צריך לתפוס אותו באמצע, ותראה את הפיסוק היפה הזה שהוא עושה שם, ספרול נהדר שמסכל את הטייקדאון. זהו, להימנע מטייקדאון בכל מחיר. והידיים שלו כל כך ארוכות, הוא יכול לדגדג אותו עכשיו ברגליים. גם זה טכניקה, תחשוב על זה. דגדוג, מקודם רציתי להגיד. לדגדג את הימים שלך, ואז, אתה יודע, אתה יכול להכניע אותו כשהוא מת מצחוק, זה גם קטע. נמנעתי מלהגיד את זה מקודם. לא, בסדר, אנחנו עדיין בעניין ספורט. ראוי שבצ'כי שם. כן, ועכשיו כשהם יותר יבשים, בואו נחזור בחזרה. אל הפוזיציה, הפיסוק טוב מאוד, יש לו בסיס לא רע בכלל, אבל הוא תופס לו רגל אחת. אבל הנה, סארי מתגלגל טוב. הגלגול הזה יכול היה להוביל אותו לבריח. אבל מה שאנחנו מקבלים פה זה את אפריימוב בסייד קונטרול, וסארי מכניס אותו לחצי גארד. כן, דני חזן רוצה שהוא ייקח לו את היד. והנה הדרך לקחת לו את היד, אבל הוא יוצא מזה החוצה. הוא עובד יפה עם המותניים, הוא שוכב עכשיו על הצד. יש שם הרבה אצל סארי. אני רואה אותו בפעם הראשונה, ואני מאוד נהנה. לוחם כאן. כן, דני חזן רוצה קימורה. אבל במצבים האלה קשה לך מאוד להשיג את הקימורה, וזיכרון שלי לא רע בכלל, אני לא זוכר בעת האחרונה איזשהו קרב שהוכרע בקימורה. היום היה כמעט אחד. לא, הייתה קימורה, אבל אתה יודע, להכריע קרב בקימורה זה די נדיר היום. קימורה, אמריקנה, תקרא לזה איך שאתה רוצה, זה דרך טובה כדי להתיש את היריב שלך, לתת לו לחשוב על משהו, אבל... הופה. כן, בינתיים עד שהוא חושב על איך להתקיף, הוא אוכל שם שתי מכות חזקות מהצד השמאלי של אפריימוב. כן, הוא רוצה את שתי הידיים כדי להשקיע את המאמץ ולהוציא את היד הזאת החוצה. הוא מפעיל את הבריח על היד, ותראה את הכוח הנגדי של דימיטרו אפריימוב. זה משחק כוח טהור. כן, אבל סארי לא מוותר. וואו, סארי לא מסתובב. טיפה סיבוב עם הגוף החוצה, 90 מעלות ליריב ויש לו יותר מומנט. קל לדבר במקום שלנו. לגמרי, הוא צריך לקפל את היד ואז לפטל אותה. כשיד ישרה, עכשיו,
הנה אתה שומע את ההוראות, קפה לו את היד, אבל מה לעשות, שבצד הזה של היד יש בן אדם שנלחם ולא רוצה לקפל אותה. והקהל עם מחיאות כפיים, זה קרב. כן, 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 חזק מאוד. כן, זה השלב שבו המכות מגיעות בבודדות ולא בצרורות, אבל כל יריעה כאן מכוונת מאוד, ידי הפעמון. השניים מותשים כמעט לגמרי. והנה הפעמון מגיע עכשיו. שמע, סיבוב של שני לוחמים עם לב ענק. קרב טוב. קרב יוצא מן הכלל. קרב יוצא מן הכלל, שני לוחמים עם לב גדול גדול גדול. בואו נראה את ההיילייטס מתוך הסיבוב הזה. הכניסות ההדדיות האלה, הם מפספסים שם אחד את השני. אבל בהמשך הם ירדו למטה ו... סארי מעדיף להישאר לשבת שם, דני חזן מביא את השרפרף, אומר לו בוא תעלה. כן, והכל כדי לשחרר לו קצת את השרירים של הרגליים. אנחנו חוזרים אל הגראונד אנד פאונד הזה. מכות גדולות ומרפקים גדולים, זה קצת הוציא את החשק של סארי לחיות. אפשר למצב שהוא הגיב הכי טוב שאפשר, אבל מרפקים כאלה אחד אחרי השני, זה מוציא לך קצת את רוח הקרב. ופיימוב כבר מוכן, כן, כבר מוכן לסיבוב השלישי. לוקח נשימה עמוקה. תשמע, הוא נמנע בסיבוב הקודם, בחלק הראשון שלו, הוא נמנע מהטלה לקרקע עם ספרול מצוין, אבל בסוף פריימוב לקח אותו לשם, הפעם הוא חייב להשאיר את זה בעמידה, הוא פשוט חייב. פריימוב סוגר את הטווח. כבר לא יכול להישאר, תראה איזה טווח, זה לא טווח של חצי יד של סארי, אסור יותר להתקרב את הטווח של היד. זה המשורי בית שלו לקרב הבא. כן, הוא עובד יפה, או, ולחזור ולבעוט בו, זה עבד יפה בפתיחת הקרב. תן לו אל הרגל הקדמית. זה עובד תמיד, אין תשובה לרגליים שלו. כן, עדיין למטה קצת קשה לו כבר, שמירים מאוד מאוד כואבים. להרים את הידיים לגובה ולהחזיק את השמירה לפנים, זאת משימה לא קלה בכלל. במיוחד כאשר פריימוב מאיים עליך כל הזמן. טלי חזן קורא לו לצאת מהפינה, ופריימוב צולל. הוא קורא את המהלך הזה, הנה הפיסוק, אבל ההתנגדות. הנה, ראית את שפת הגוף שלו ואת התנועה עם הראש? מאוחזר מאוד שהוא לא הצליח למנוע את זה. יונה וקסמיה שם, באו להודות. כן, הם יותר נותנות פרשנות לקרב אחת לשנייה כאן, ודני חזן יודע שזה מצב לא משהו. דני חזן מאוד מאוד רוצה שהאיש שלו יעצור את רצף האגרופים האלה שיורדים שם כמו גשם על סארי חליחל. אבל סארי לא מצליח למלא אחר ההוראה הזאת, והוא ממשיך לאכול את האגרופים האלה, קטנים, גדולים, בינוניים.
וזה עוד ועוד ועוד, ואנחנו כבר על מספר תלת ספרתי של אגרופים שהראש שלו חטף כאן. פחות משתי דקות, אנחנו כבר 13 דקות בתוך הקרב הזה, וזה רובו ככולו הולך לצד של אפריימוב, וכשהוא במצב הכי בעייתי, כמעט בלי כוח, שהוא פצוע וחבול, איך הוא יוכל להפוך את הסיפור הזה? הוא צריך כאן נס. זה בדיוק כמו שגם דני חזן מבקש ממנו לנסות לשבת, לנסות להפעיל את המותניים, לנסות להסתובב, להכניס את הרגליים בינו לבין היריב שלו כדי שהטווח יגדל, אבל עד עכשיו הוא לא מצליח לעשות שום דבר מההוראות האלה. רחוק חצי דקה מהצ'ק. יש הרבה מרתקים קטנים כאלה שנבלעים, וזה המון המון. זה מצטבר, זה מצטבר. עוד אגרוף ועוד מרפק ועוד אחד ועוד אחד. כל כך הרבה, תסתכלו על המכות האלה שאפריימוב מוציא, וגם מרפקים קטנים כאלה, כמו שאמרת עכשיו. עם הפיקה של המרפק הוא נכנס שם, וזה מחייב, הוא לא מפסיק לעבוד, בדיוק. וזהו. ורק הפעמון, רק הפעמון סוגר את הסיפור הזה. דימיטרו אפריימוב יודע שהוא ניצח בקרב הזה, והוא נשאר בלתי מנוצח. כן, כן. הוא עולה על הגדר. הוא יעלה לחגורה. כן, הוא עולה על הגדר, הוא בהחלט הוכיח כאן שהוא לוחם בלבל גבוה מאוד. מיד אנחנו נשמע את ההכרזה של הקרוז על המנצח בקרב הזה, ורק כדי להשאיר טעם טוב להמשך, הרי זהו הקרב האחרון בחלק הזה של האירוע של KNO2, אבל כדי להשאיר טעם טוב, לקראת ההמשך עוד מחכים לנו לוחמים ברזילאים מאוקראינה, מרוסיה וגם מארמניה. דימיטרו אפריימוב, הוא זה שמנצח את הקרב הזה מאוקראינה וסוגר את החלק הזה, והמנה העיקרית והכינוח, כל אלה מחכים לנו בחלק השלישי והאחרון עם המיין קארד של האירוע הזה KNO2. בואו נשמע כמה מילים מדימיטרו אפריימוב. כן, אז קסניה שומרת על האופטימיות שלה, עם הרבה מזל טוב לכל המנצחים, ואנחנו ניפגש באירוע הבא. גדי בן זמרה, הרבה הרבה תודה.